ישנם ימים לבא מרגוע בבוא אמצע אני נחמה ומוכרחה אני לנגוע בעשבים באדמה לפסוע באותה הדרך בתוך פחת הקרקומים ולהיות ירדנה, שלום לך. שלום. אני רציתי לשאול אותך, כיצד ייתכן... האמת שאין לי שאלות כאלה, אני רק יודע שאת מפחדת מרעיונות ורציתי להבהיל אותך. מה שלומך? בסדר, תודה. מפחדת מרעיונות, נכון? אם אני פוחדת, אני פוחדת מה-WWF, שלפעמים זמרים מתיישבים על יד כיסא ופתאום מסתערים עליהם, על לא עוול בכפם. בטח שעל עוול בכפם. הם עושים דברים איומים, הם שרים שירים והם... מהנים אנשים אחרים, זה בלתי נצלח כן. לחלוטין. בעיירה, כן. בעיירה. את, אפרופו העיירה, במושגי העיירה שלנו, היית מאוד שקטה לאחרונה. במושגי העיירה הקטנה שלי. שלנו. תראה, זהו, עד לפני 4 שנים בערך, אנשים נהגו להגיד לי, מדי פעם אמרו לי, תשמעי, את לא חושבת שאת באיזה חשיפה מוגזמת, שהמינון גבוה, איפה שלא מסתכלים, פותחים טלוויזיה, רואים אותך, עיתונים, בנק לאומי, את באירוויזיון, די, תנוחי קצת, תרגעי, וזה וזה. אז עשיתי מה שכל זמר בארץ עושה, עשיתי תקליט ונחתי, ואספתי חומר. מה עשית במנוחה? לא, לא. בישלת קרטופה? לא, אני אף פעם לא נחה בעצם, אני מופיעה כל הזמן, ואני אוספת חומר לתקליט, ועד שזה... לא, אני נחתי מטלוויזיה בעצם. כן, מיחסי ציבור גם קצת, לא? כן, כן, מזה עשיתי שקט. ואז מה אומרים לי? לאן נעלמת? למה לא רואים אותך? בכלל, את יודעת, אין זכות היעלמות בארץ. אתה לא... כן, נכון. את תרדי למכולת עם רולים, ויחסו עלייך נורא, כי את שלהם, את לא שלך.
קודם כל, אני לא אוהז לעשות דבר כזה לעולם. מה זאת אומרת? קצת רול? לשבור את החלומות. רול, אחד? גם זה לא, גם זה לא. משהו חלוק ורוד כזה, את יודעת, עם תחרה מסביב למטה? עם כזה... מכירה את המגילים האלה? לא חשוב. בטח שאני מכירה. טראומה. יש לי כאלה. מה זאת אומרת, הבילוי הכי מסעיר שלי זה להיות זומבי מול הטלוויזיה, סמרטוט רצפה ולבהות. זה פסגת החלומות שלי. כל היתר זה עבודה, אגב. הבנתי. עם הילדה והכלב ונתן. בהחלט. שאיתו את התחלת. וחברים. הדליפו לי שאת התחלת עם נתן. זה נכון. זה נורא לא תדעי מנומס ו... אני אישה מאוד משוחררת. מה זאת אומרת? כן? איך הוא הגיב? הוא מאוד ביישן. ואני חושבת שהוא לא היה מעלה בדעתו להתחיל איתי, אז שאני אחכה. אמרתי לחברה שלי, פשוט תגיד לו שיתקשר אליה. והוא הפגין משמעת... הוא בהחלט עשה את זה, ואתה רואה. כל הכבוד. וילדה בת שבע, נכון? כן, אלונה. אלונה? ירדנה, ועכשיו יש לך חומר לתקליט חדש? עכשיו אני הוצאתי שיר חדש. אנחנו תכף נשמע אותו, אבל רגע. כן, ואני עובדת על חומר. התקליט עדיין לא מוכן, אני עובדת עם ירוסלב יעקובוביץ'. שהחליט שהוא נוסע לשנה, אחרי חודשיים התחרט וחזר לשמחתי הגדולה. אבל לפני שהוא נסע, אנחנו הקלטנו שני שירים. ומאחר ואתה הזמנת אותי לתוכנית, אז אמרתי, זאת הזדמנות טובה, להוציא את השיר. ומה תעשי כשזה יפסיק? כשלא יתחשק לך יותר להוציא תקליטים? תהיי שגרירת ישראל בזימבבווה, מה? אלוהים שלא יגמר לעולם. באמת? כל כך? אבל זה לא כזה כיף. זה כזה כיף? זה לא כזה, אבל זה חיידק. זה חיידק, ואני מרגישה שאני עוד לא מציתי את הכל. זאת אומרת שאת נהנית מהדבר שאת סובלת ממנו, זאת אומרת, את נהנית להיות מפורסמת, למרות שזה נורא. את מאוד אוהבת לשיר, למרות שזה תחום מזעזע, נכון? לא. את אוהבת חשיפה, את אוהבת חשיפה, למרות שזה... כשאני שולטת בה. כן. כן. הבנתי. זה מערכת עשי מאוד מעניינת יש לך עם עצמך, אני חייב להודות. כן, תשמע, עוד לא פתרנו את כל הבעיות, אבל עוד כל החיים לפנינו. ירדנה, יש השיר שאנחנו נשמע נקרא בחוץ לבדי. כן. זה לא בדיוק, את יודעת, ההפגזה האופטימית של השנה, הטקסט הזה. לא, אבל זה חלק מהחיים. אתה יודע, בכל הריצות המטורפות שלנו, בכל החשיפות, בכל הציפיות האלה שתולים בנו, לפעמים אנחנו מאוד מאוד בחוץ לבדינו. אני חושבת שעל זה השיר. המילים של רחל שפירה. כן. אתם דיברתם קודם? כן, בהחלט, בהחלט. ירדנה. מה? בחוץ לבדך, בלעדיי. חבל. Thank you.
שרגע שרבית הכסף שיגע לרגע קד במצחי כי שום דבר לא יפגע בי ואת כוחי אולי אמצא בתוכי אולי אמצא בתוכי אני בחוץ לבדי מה שאני השוק מת השוק. וואלה, קשה למכור אוטו. מה אני אגיד לכם? קשה. וגם הקליינטים כבדים. קשה, קשה עם הקליינטים, לא מבין אותם גם. אבל מה, יבוא הפרייר, למכור למכונית, כמו שאומרים, לכל סיר יש מכסה, לכל מכונית קונה. יבוא הפרייר, למכור לו אותה. איך שזה? שלום לבן אדם, המכונה מעומדת בחניון של הבן אדם המכונה מעומדת בחניון למחירה המכונה שבחניון למחירה, בטח למחירה המכונה שבחניון נכון אני בהתעניינות על המחירה של, של המכונה שבחניון התעניינות שלך המכונה שלי, למה אתה רואה פה עוד מישהו? ולמחירה למחירה, למחירה. הרבה זמן שלך המכונה שבחניון. מהברית, מה הרבה זמן? טוב, אל תתעצבן. יד ראשונה, מה... תהיה קל, אל תתעצבן. תהיה קל, קל. אני עברתי, ראיתי כתוב למחירה המכונה שבחניון, אז אמרתי בהתעניינות. יופי, שאתה יודע לקרוא. לא, השומר אמר לי ש... יש מכונה בהתעניינות. גאון. איך המכונה הטובה, המכונה? מה בקדימה, מה באחורה? מה בכלל? טובה המכונה שבחניון, בקדימה, באחורה, טובה המכונה, טובה, טובה? טובה. טובה המכונה. טובה, בקדימה, באחורה. יש קרבורטור במכונה של החניון? יש קרבורטור! אל תתעצבן! יש קרבורטור במכונה? בטח שיש קרבורטור. שלך קרבורטור? לא, של המכונה. והמכונה שלך. יופי, גאון! אז מה אתה מתעצבן? אתה מעצבן אותי. יש לי, אני בהתעניינות, אני לא מבזבז הזמן לבן אדם. תגיד, שאלה, מה קרה בן אדם מוכר המכונה? סתם ככה כמה בן אדם בבוקר מוכר מכונה? מתי אתה רוצה שאני אקום בצהריים? לא, אבל... לא, אבל סתם קם בן אדם בבוקר מוכר מכונה? מה סתם מכונה רע לבן אדם שהבן אדם מוכר המכונה, אה? מה קרה? סתם בן אדם מוכר המכונה לא חרם על המכונה? מה עשתה המכונה על הבן אדם? תחשוב, המכונה הייתה כמה בבוקר מוכרת הבן אדם, אה?
למה בן אדם מוכר המכונה? מה יש למכונה שבן אדם מוכר המכונה? תענה לי. תגיד לי מכל החניות, למה דווקא אצלי? יש הרבה מכוניות בחניות, למה אליי? למה אני בהתעניינות של המחירה למכונה? אז למה לא הלכת לקנות מכונת כביסה למשל? למה מכונה שלי? למה להזמין אותי? זרוק מחיר. על מה? על אמא שלי. על המכונה, על מה? הסירייה. על המכונה? לא, על אמא שלי. בטח על המכונה. הסירייה. נכון. תראה, אני רציני בהתעניינות, רואים. ובתיק בתק נעשה איזה קומבינה, נגמור הסיפור. נעשה משהו בדחלה. מה זה? אתה יודע מה זה דחלה? מה זה דחלה? כמו זרזרמק יותר קטן. אבל אתה צוחק עליי. למה צוחק עליך? למה, אתה יודע מה זה זרזרמק? למה, מה זה זרזרמק? כמו דחלה יותר גדול. תצחק. שמע, קומבינה סגור העין, פתח האוזן. אל תעשה פרצופים. אני שם לך בסטיפה חמישייה למכונה.